יהדות חידתית, דרך שמחברת בין עולמות. כשאומרים לכם מעמד הר סיני, מתן תורה, מה אתם חושבים? איך אתם מדמיינים? אז בדרך כלל, וכך גם לפי הרושם של הפסוקים, מדמיינים רעמים וברקים, קולות חזקים, קול שופר, פחד, אימה, משהו מאוד מאוד חזק, עוצמתי ודרמטי. אבל אני רוצה להציג פן אחר של מתן תורה. זה גם מופיע במדרשים, ותרשו לי להקריא שיר שאני כתבתי. זה חוברת שירה, הקירות אומרים שירה, מלפני 10 שנים. והכותרת היא אבל אנחנו. כשאלוהים נתן תורה, הוא לחש זאת ברכות מענגת ובחיוך. הוא פרס את ידו המלטפת. אבל אנחנו ראינו קולות ויד חזקה וברקים עצומים, ופחדנו. כשאלוהים נכנס לתוכנו מבלי שנשים לב, התחיל להשמיע קולות ודעות דרכנו, שיהיה לו ביטוי. אבל אנחנו הסתכלנו החוצה, חיפשנו שמיים נופלים, וחיכינו לרע מכל. אללהו אכבר, אפשר גם לומר בלחישה, בלי צעקה ותנועה פתאומית. אלוהים נמצא בתוך השקט, ולוחש ואוהב, ולפי שעה מודאג. כמובן כל שיר ניתן לפרשנות, ואני מזמין אתכם לקחת מה שלקחתם. ויש איזשהו מקום ביהדות ובדת בכלל, שבא ממקום של כוח, של פחד, של רעש, וזה לא המקום הנכון והטוב והיחידי שצריך שיהיה. צריך שיהיה את המקום של האהבה, של הלחישה, של החיבוק. הדימויים שלנו את אלוהים צריכים להיות גם כן רכים יותר, עגולים יותר. ואפילו מתן תורה, כשאלוהים נתן תורה, הוא לחש זאת ברכות מענגת. אבל אנחנו ראינו קולות ויד חזקה. יש פה את העניין של פרשנות. כשאלוהים נכנס לתוכנו, מבלי שנשים לב, בעצם יש בנו כוח אלוהי, אנחנו בצלם אלוהים, ואלוהים רוצה דרכנו להתבטא. הוא מתחיל להשמיע קולות ודעות דרכנו, שיהיה לו ביטוי. אז זה חלק, אני חושב, ממה שצריך להיות של תהליך רוחני, וגם כן היהדות שצריכה להביא לידי ביטוי את עצמנו. מקווה שנהנתם. מי שרוצה דרך אגב את העותק, או מודפס, יש לי כמה עותקים ממנו, או באונליין, תמורת כמה שקלים בודדים, באמת זה משהו ככה שכתבתי למגירה, אז מוזמן להתראות.